שלום לכולם, היום נעסוק בשמות ל"ד, סיפור הלוחות השניים. בפרקים הקודמים, 3 חודשים לאחר יציאת מצרים, עם ישראל מגיע להר סיני, משה עולה להר סיני, נמצא שם 40 יום ו40 לילה, עם ישראל נבהל נורא שהוא לא חוזר, חושב שהוא מת ולכן מבקש מאהרון להכין את העגל, עגל הזהב. אלוהים כועס, משה כועס, שוברים את הלוחות, הורגים כמה אנשים, משה הולך חזרה להר סיני, משכנע את אלוהים לא להשמיד את עם ישראל, אבל אלוהים עדיין כועס. אלוהים ככה יחסית מתרצה אחרי כמה זמן, ומשה משכנע אותו להמשיך את בריתו עם עם ישראל. בפרק שלנו, שמות ל"ד, שימו לב שאנחנו לא לומדים את כל הפרק, אלא רק 2 מקטעים של פסוקים, אנחנו לומדים על הדברים הבאים. ציווי על הלוחות השניים מופיע בתחילת הפרק. לאחר מכן משה עולה להר סיני, אלוהים מתגלה בפניו, ושם משה לומד לומר את 13 המידות של אלוהים. לאחר מכן אלוהים מחדש את הברית בינו לבין עם ישראל, משה כותב את המצוות על הלוחות וחוזר למטה, ואז הפתעה גדולה, מסתבר שפניו קורנים. נתחיל מההתחלה. בתחילת הפרק אלוהים מצווה על משה, פסול לך 2 לוחות אבנים כראשונים, זאת אומרת בדיוק מה שהיה בלוחות הראשונים, אני רוצה שאתה תפסול לך, ואז תפסל כאילו, ואז תעלה למעלה, ואני אכתוב על הלוחות את הדברים שהיו כתובים על הלוחות הראשונים. אז שוב, נראה בערך אותו דבר, עדיין אסור להתקרב להר, משה עולה לבד, שוב בסיפור הראשון ראינו שמשה אולי אמור לעלות עם אהרון, אז עכשיו הוא בטוח חייב לעלות לבד, אז לכל האחרים בוודאות אסור להתקרב, גם לצאן ולבקר. פלוס הבדל נוסף, שאת הלוחות השניים משה מכין, בעוד שאת הלוחות הראשונים אלוהים מכין. משה מפסל את הלוחות, עולה להר סיני, ואז אלוהים יורד על ההר בענן. שימו לב שההתגלות הרבה פחות מרשימה. פעם הקודמת ההר רעד, היה ברקים, רעמים, עכשיו ענן. הכל פחות גרנדיוזי כזה, פחות גדול. לאחר שהענן יורד על ההר, אלוהים עובר על פני משה, ואז משה אומר את מה שנקרא כיום, לא כתוב בתנ"ך, אבל כיום קוראים לזה 13 המידות של אלוהים. אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת. נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטאה ונקה. פה מסתיימות 13 המידות. הפסוקים ממשיכים, נקה לא ינקה, פוקד עוון אבות על בנים, על בני בנים, על שילשים ועל ריבעים. 13 המידות זה בעצם החלק הראשון, שוב עד המילה ונקה, שבו אני לא יודע בדיוק איך לספור את ה-13 האלה, אבל אתם יכולים לראות הרבה מאוד שיטות, תכתבו בגוגל 13 המידות, תראו את הערך בוויקיפדיה, כל רב חושב אחרת איך בדיוק אפשר למצוא פה את 13 מידות החסד של אלוהים. ומיד אחרי זה, ונקה לא ינקה, זאת אומרת אדוני לא סולח למי שחוטא לו, והוא יפקוד את החטא של האבות על הבנים, על הנכדים שלהם ועל הדור הרביעי. אז אל תתעסקו עם אלוהים, הוא אמנם אל טוב, חנון ורחום, אבל לא להתעסק איתו. כיום, את הטקסט שנקרא 13 המידות, נהוג לומר בתפילות, בחודש אלול, ראש השנה, יום כיפור. המטרה היא להזכיר לאלוהים את חטא העגל. למה להזכיר לאלוהים את חטא העגל? הרי זה חטא נוראי, מזעזע, מפני שבסופו אלוהים סלח. אז אלוהים, זוכר את חטא העגל? זוכר שסלחת? אז גם היום, על החטאים הקטנים והמסכנים שלי, בבקשה תסלח. ואחרי שמשה אומר את 13 המידות, משה משתחווה לאלוהים ומבקש פעם נוספת שתסלח
כן, אלוהים סלח לעם ישראל. אם נא מצאתי חן בעיניך, אדוני ילך נא, אדוני בקרבנו. שוב משה חוזר לברוגז של אלוהים, אני לא אלווה אתכם, ילווה אותי המלאך. וזה נורא משונה מפני שמשה ביקש את זה כבר פעמיים. אתה, בבקשה אלוהים, לך איתנו, ולא המלאך. ואלוהים התרצה והסכים. אז לא ברור למה משה מבקש את זה פעם שלישית. מעניין. מיד לאחר מכן, אלוהים כורת עם עם ישראל ברית, הנה אנוכי כורת ברית, נגד כל עמך אעשה נפלאות. אני הולך לעשות לכם ניסים כאלה, שאף פעם, מבריאת העולם, אף אחד לא ראה את הדבר הזה, אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים, ניסים שכמותם לא נראו מעולם. אני גם מבטיח, אומר אלוהים, לגרש מפניכם את יושבי כנען. מיד לאחר מכן, מסתבר שאלוהים כנראה לא יגרש לבדו את כל עמי כנען. אלוהים אומר, אל תתעסקו איתם, אל תלכו בדרכי הכנענים, אל תעבדו את האלים, אל תחטאו איתם ברית, אל תתרועעו איתם, אל תתחתנו איתם, כדי שהם לא יהפכו למוקש. כן? כמו מוקש, אתם נתקלים בהם, אתם עלולים להתפוצץ. אתם נדרשים להשמיד את מקומות הפולחן ואת כלי הפולחן שלהם, ואם תתחתנו איתם, מזהיר אלוהים, אתם גם עלולים לעבוד את האלים שלהם, וזה מסוכן, כי אני אלקנה, אל תתעסקו איתי, אומר אלוהים. במשך 40 יום ולילה, משה נמצא על ההר, בכל אותה תקופה הוא צם, אפילו לא שותה. במהלך התקופה הזו משה כותב את הדברים האלה שאלוהים מצווה עליו, כי על פי הדברים האלה, אומר אלוהים, קראתי איתך ברית ואת ישראל. תכתוב, כמו שאומר אלוהים לשלמה ארצי, אומר גם למשה, תכתוב הכל, כי הדברים האלה זה בעצם מהות הברית, פרטי הברית ביני לבין עם ישראל, אז אסור לשכוח. עכשיו שימו לב לסתירה עם ראשית הפרק. בתחילת הפרק אלוהים אמר, אתה תכין את הלוחות, אני אכתוב. כעת מסתבר שגם משה הוא זה שכותב, ולא רק זה שמכין את הלוחות. חז"ל מזהים את הסתירה ומציעים שמשה כתב כאן את מה שיהיה בהמשך, התורה שבעל פה. קטונתי, לא חז"ל ולא בטיח, אבל זה נראה פתרון קצת מטופש, כן? תורה שבעל פה היא תורה שבעל פה, משה לא אמור לכתוב אותה. אז הפתרון הזה לא ממש מוצא חן בעיניי, אבל תקראו, תתרשמו, תראו מדרשים, זכותכם. ויהי ברדת משה מהר סיני, ושני לוחות העדות ביד משה ברדתו מן ההר, ומשה לא ידע כי קרן אור פניו בדברו איתו. כאשר משה דיבר עם אלוהים, מסתבר שהוא חטף איזושהי קרינה אלוהית, והפנים שלו זוהרות, קורנות. משה יורד והעם חושש לדבר איתו. משה מרגיע תחילה את האליטה, שזה את הארון, הזקנים, ראשי השבטים, הנשיאים, ורק לאחר מכן גם העם מעז להתקרב, וגם אותו משה מרגיע. משה מוסר לעם את כל המצוות שאלוהים ציווה עליו. למה הדגשתי את שני החלקים האלה? כי נראה שהכותב מדגיש שמשה מסר את כל המצוות. לא היה מצוות שהוא שמר בראש ולא אמר לעם ישראל. דבר ראשון. דבר שני, הוא מסר את כל המצוות שאלוהים ציווה עליו. זאת אומרת, הוא לא המציא שום מצווה מהראש שלו. כאשר משה יורד, ואחרי שהוא מדבר עם העם, הוא שם מסווה על פניו. זאת אומרת, בכל פעם שמשה מסיים לדבר עם אלוהים, ולמסור את דברי אלוהים לעם, הוא שם איזשהו מסווה שמסתיר את הקרינה של פניו. למה הוא שם את המסווה? לא ברור. אתם תראו מדרשים של חז"ל שאומרים שהוא מסתיר את המסווה כדי לא להפחיד את העם, אבל זה לא נכון, שהרי בכל פעם שמשה מדבר עם העם,
ומוסר להם את דברי אלוהים, הוא עדיין בלי המסווה. רק אחרי שהוא מסיים הוא שם את המסווה, את הכיסוי הזה, את המסכה הזו על פניו. ואם כך, מה הפתרון? למה הוא שם את המסווה? לא ברור, דבר ראשון. יכול להיות שהמטרה של המסווה זה להפריד בין קודש לחול. זאת אומרת, בכל זמן שמשה עוסק בדבר אלוהים, בין אם זה מול אלוהים כשהוא שומע ומדבר עם האל, ובין כשהוא מוסר את דברי האל לעם, פניו קורנות, קורנין, זכר ונקבה, לא משנה פה. למה? כדי העם צריך לפחד מזה. דבר אלוהים זה משהו מפחיד, זה משהו רציני, ולכן לא נורא שהעם יפחד. כאשר משה מסיים לעסוק בדבר האל, ועובר לדברים של יום-יום, לא יודע מה, חותך ירקות במטבח, אין סיבה שפניו יקרנו, ולכן הוא מסתיר את פניו, כדי לשמור את הקודש לקודש, ואת החול לחול. אז למה צריך לשים לב כשאנחנו קוראים את הפרק הזה? דבר ראשון, צריך לראות שמעמד קבלת לוחות הברית השניים הוא פחות מרשים. זה רק ענן, אין בלגן, אין אדמה רועדת, אין ברקים ורעמים, פלוס משה הוא זה שכותב ומכין את הלוחות, לעומת הלוחות הראשונים שאלוהים מכין, והוא זה שכתב. אז שאלה, האם זה יכול לומר לנו שאלוהים קצת הגזים עם המעמד הראשון? האם הוא לא חזה את הבלגן שיקרה עם עם ישראל? שאלה. דבר שני, צריך לשים לב ל13 המידות ולשימוש בהן עד היום בתפילות, כדי לכפר על חטאי עם ישראל. זאת אומרת, בתפילה כיום לקחו קטע שהוא מהתנ"ך, כדי להשתמש בו עד ימינו. ולבסוף, שאלה שגם איתה נסיים, האם פני משה קורנות, קורנים או מקרינים? זאת אומרת, האם יש פה עניין של אור שקורן מפניו, או שמדובר בקרניים? מה זה? אולי אתם מכירים את התמונה הזו של גוסטב דורה, שהוא אומן שמצייר את המקרא, ושימו לב איך הוא יצר למשה קרני אור שיוצאות מפניו. או אולי אתם מכירים את מיקלאנג'לו והפסל המפורסם של משה, שלא הסתפק בקרני אור, אלא ממש יצר קרניים. מעניין. ופה אני רוצה בקצרה לקשר את הסיפור הזה גם לתרבויות השכנות. עכשיו, גם בתרבויות מסופוטמיה, אזור עיראק, סוריה של היום, אזור הפרת והחידקל, היה מקובל שלאלים יוצאים קרני אור שממש משתקפים כקרניים. קראו לזה מלמו או פולחו, איזה שהם משהו שמבחין בין האלים לבין בני התמותה. עכשיו, לפעמים מלך שהיה קרוב מאוד לאל, קיבל גם הוא את הקרניים האלה, ופה אתם יכולים לראות את הסטלת הניצחון של נרמסין מלך אכד, שנוצרה כ2000 שנה לפני שבכלל חשבו על התנ"ך. שימו לב לקסדת הוויקינגים שיש לנרמסין עם הקרניים האלה. זה הקרניים, המלמו הזה שהוא קיבל מהאלים, מבחינות בינו לבין בני התמותה הרגילים. נרמסין יש בו משהו מהאלוהות, עובדה יש לו קרניים, משהו שאין לאנשים אחרים. אז מה זה אומר על משה? ראינו גם את הסיפור של עגל הזהב, כן, משה מת, לא ידענו מה היה לו, אז תבנה פסל שמחליף את האל, או מחליף את משה. זאת אומרת, האם יש במשה משהו מהאלוהות? ועכשיו למשה גם יש קרניים. בקיצור, מרתק, מתאים, מספיק לעוד 54 שיעורים הנושא הזה. אז להתראות. בזה סיימנו את שמות למדלת.